את אחלה חסודה. גרביים! זה לא שאני מחפש דווקא ליצור מהעולם הדתי, זה פשוט מי שאני. זאת הזדמנות שהקדוש ברוך הוא נתן לי, שלא לכולם יש אותה, ליצור ולעשות מה שאני אוהב, ואני רוצה להשתמש בה נכון. אם עכשיו אני הולך להופיע וכולם צוחקים, ברור שזה מאוד מאוד כיף לי, אבל יותר מזה אני מרגיש שיש לי שליחות לשמח אנשים. את השיר הראשון שלי כתבתי בכיתה ג' פשוט הרגשתי שיש משהו בתוכי שרוצה לצאת לעולם. אני רציתי להיות כמו הזמרות שהרצתי. לא היה אף דגם של אישה דתייה שמתעסקת במוזיקה בצורה שאני רציתי להתעסק בה. הלכתי קצת כמו עיוורת כזה, לא ידעתי מה יצמח. מאוד ידעתי מה רציתי, מאוד ידעתי מה אני רוצה לכתוב ועל מה הסדרה, וברגע שאתה יודע את זה אז המשיר פשוט הולכים איתך. אקשן! יוצר דתי לא צריך לחשוב על עצמו בכלל במושגים של מגבלות. הוא פשוט צריך להרגיש מאוד מאוד טבעי ונוח במקום שלו ולספר את האמת שלו. ואם הוא יספר את האמת שלו, אנשים יקבלו אותה. היהדות או הדת, היא לא יכולה להיות סיבה שהמוזיקה שלך לא יוצאת החוצה בצורה הטובה ביותר שיכולה לצאת. אם מישהו אומר, תראי, אם הייתי חילוני הייתי מצליח, אבל אני דתי, אז לא יקשיבו לי. זה בעיניי לא סיבה. אם תעשה את המוזיקה טוב, אנשים יקשיבו לך. הומור זה לחבר את התורה לחיים. ברגע שאני יכול לצחוק על עצמי, אני יכול לצחוק על דברים שאני עושה בתור דתי, זה מראה קודם כל ביטחון עצמי במה שאני עושה. זאת אומרת שאני לא מפחד, אני לא מפחד לבקר את עצמי, וזה גם מראה שכיף לי בעולם הזה. אתה יודע כמה דם יהודי נשפך כאן, אבינו? עוד פעם התחלנו עם הציונות? כחלק מהשפה של הסדרה, החלטתי להכניס סוגיות בגמרא כשפה תסריטאית. והיה לי חשש איך הם יקבלו את זה. האחראית דרמה בהוט רק התלהבה מזה ואמרה שאני צריך ללכת עם זה עוד יותר ממה שאני צריך, ממה שכתבתי עד עכשיו, וללכת עם זה עד הסוף. אם אתה בא עם כוונות הרי, בסוף, לא משנה כמה התהליך יהיה קשה, זה יצא על המסך וזה יצא בלבבות של האנשים. אין ספק שזה אחד הדברים הכי מדהימים שקרו לי בחיים. כמי שמצא בה את עצמי. אם יש חלום לבן אדם, הוא צריך ללכת איתו. זה לא לוותר על האמונה. כשהתחלתי, אף אחד לא סיפר לי שיום אחד אני אמלא את בנייני האומה. וזה העבודה שלי וזה האהבה שלי וזה השליחות שלי. להאמין בזה שזה הדבר הכי חשוב שאתה הולך לעשות ושזה יקרה. אם יש לך את האמונה שזה יקרה, אתה מוכן לשלם את המחיר הזה, אז זה פשוט, דברים קורים בסך. זה היה הדבר, תחום התרבות. לא שומעים אותנו, ואם אנחנו לא שומעים אותנו, איך נשפיע? אני רוצה להגיד לכל ילד או ילדה שיש לו כישרון, או שחושב שיש לו כישרון, שילך על זה, שלא יפחד וילך על זה. האושר